תמיד יש התפתחויות והפתעות במשפט הזה. שמה? שעכשיו יאיר לפיד עשה את אותם עבירות שעליהם נטבע ביבי, ועליו לא מוכנים להגיש כתבי אישום. שתגעת, יהיה חסר להם אחד בפרקליטות שיגן עליהם. אבי וייס, אהלן. אהלן, צהריים טובים, מקווה שיבואו... רגע, לא נתן לך את הקרדיט, אבי וייס, עורך טלקום ניוז, ניצב משנה בדימוס, ראש ענף חקירות, איפה היית? באיזה כיוון שאני לא זוכר את זה? אבל לא משנה, אתה היית... לא, עסקתי בפיקוד במבצעים והדרכה, הייתי איש שטח, כן. יצאו קצינים טובים משם? מעולים. אני רואה איך... אוי ואבוי, זה הנחת רווחה. לא, אבל רגע, אתה לא היית מנערי זיגל? לא, נערי זיגל זה עורך דין פיני פישלר, זה משהו אחר. הוא גם בצד של הימין, אני רואה, נדמה. כן, כן, בהחלט, הוא נהדר, נהדר, אני משותף איתו פעולה בנושא של הממד החמישי, וביחד גם הגור. מה יהיה עם הממד החמישי הזה? תסביר לי איזה בדיחה עלובה ועצובה אנחנו חווים במדינה. הרי גנץ בעצמו רוצה להתחמק מעונש במקרה הזה, בטח לא רוצה כתב אישום. אבל מה זה? אנחנו מדינה קיקיונית, אפשר להגיד. התשובה היא כן. זהבה גור, כדוע, עורך דין זהבה גור, הגישה בסיוע שלי וגם קצת של פיני פישלר, בגץ דרש מרם בן ברק, חבר הכנסת, וגם מבני גנץ להשיב, הם לקחו עורכי דין פרטיים מהשורה הראשונה, ואני לא יודע אם זה על חשבון המפלגה, חשבון הכיס שלהם, אני מקווה שלא על חשבון הציבור, ובכל אופן, השבוע התקבלו שתי התשובות, ראשונה בתחילת השבוע של בני גנץ, בכלל לא התייחס לעתירה, אלא עסק בהתקפה על זהבה, בטענה שכל העתירה הזאת היא עתירה פוליטית, שנועדה לחפיש בעל תפקיד פוליטי וכדומה, שום מענה לעניין. רם בן ברק הגיש אתמול תשובה, משהו מדהים, משהו מדהים, הוא כותב, לא הייתה פרשה כזאת. לא היה, אנחנו ממציאים. אנחנו יוצאנו את קטרגט, אנחנו יוצאנו את גנרל ג'ון אלן, שהוא שילם לו כסף ושלח אותו לקטר לעשות עסקה בשמו, והוא סגר עסקה עם קטר, כי היא לא מומשה בגלל שתפסו את הבעלים של הממד החמישי, וקסלברג שמו, מולטי מיליארדר, וסילקו אותו מארצות הברית, בחשד שהוא סוכן רוסי. ואז החברה התמוטטה. אז אנחנו מדברים כאן על כנופיה, לא יודע אם לקרוא לה כנופיה, קבוצה של אנשים שיש להם קשר לקטר, כולל אנשים שקיימים היום סביב נושא החטופים, אנשים שיש להם היום קשר עם קטר, לא רק בעבר. אז ככה זה נראה המחאה, וככה גם ניסו להפחיד הבוקר את חבר כנסת אלמוג כהן, כן. ששמו לו תמונה של חטוף עם כתם דם מול הכניסה לבית. זה מדובר במאבק על דמותינו כחברה דמוקרטית שמנהלת מלחמה נגד ארגון טרור רצחני שלא מעניין אותו שום דבר חוץ מלרצוח אותנו, ולכן בכל מקום שצהל נסוג, אז מיד הם שולפים את המחסנים, מהמחסנים שלהם את הרקטות, ויורים גם על אשקלון, גם מנסים לפגוע בכם. אבי, שלום. כן. שוורץ, מר שוורץ. בוקר טוב. כן, בהחלט, אתה במילואים או בשדי, או עדיין, וואי. הוא לא רוצה לעזוב בכלל. אנחנו לא רוצים לעזוב. עשה אקזיט על המילואים האלה. שואלים אותי. זה אקזיט, באמת עשית אקזיט. טוב. אתה יודע, היה פרשן משפטי ברשת בית פעם, קראו לו משה נגבי. כן, זוכר אותו היטב, כן. נפטר. הוא היה, אני לא יודע, נפטר. נכון. כן, כן. הוא לא עורך דין, לא משפטן. משפטן? פרשן. פרשן, אבל לא היה... פרשן משפטי, נכון. הוא יכול. פרשן משפטי. אני לא יודע אם הוא היה בשמאל או בימין. בשמאל, נו. הוא היה בשמאל. קדימה. אבל הוא כתב, יש שני ציטוטים שלו,
שקראתי, ומעניין באיזה הקשר הוא אמר אותם, כי זה קשור כרגע למה שסיפרת, לדעתי, על הנושא של המימד החמישי, ועל קטרגט ועל כל הדברים האלה. הוא כתב, אם אדם ניצל את כוחו הפוליטי או הכלכלי למטרות שחיתות, הוא בוודאי ינצל אותו כדי לנסות לחמוק מימד הדין, בין אם על ידי תשטוש מעל עליו, ובין על ידי לחץ על גורמי האכיפה, כדי שהם יתייכו אותם. ועוד משפט קצר. נכון, יפה מאוד. המבחן של מדינה אשר מושתתת על שלטון החוק, הוא אינו האם יש או אין שחיתות, אלא האם ישנה יכולת להילחם בשחיתות. נכון, אני חושב שכל מילה בסלע, וזה נכון, ובסיפור הזה של קטרגט זה צודק ב-100%, ושבני גנץ רצה לשנות את החוק, החוק שהוא עבר עליו, ולהתקין תקנות שרם בן ברק, ביותו יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, היה צריך לאשר, וזה היה בגור, ואני עשינו פעולה מהירה, והצלחנו לסכל את זה, זה ממש היה כמה ימים לפני שממשלת הממששת סיימה את תפקידה, רצה לעשות מפתף כדי להלבין את מעשיו, והצלחנו לבלום את זה, אבל עדיין חקירה אין, וטיוח יש, אז כך הדברים שהשמעת מהצד של הנגדי, זה בהחלט נכון, אנחנו בדעיה שאין עקיפה, ויש עקיפה בררנית, ולא רק זה, הבג"ץ מתערב בכל דבר שהוא לא צריך להתערב, כמו אתמול שדרש הבג"ץ, ניתן הסברים איך מכניסים סיוע לעזה, בפירוט של... כן, בפירוט של קילו וטונות וסוגי אוכל וסוגי מים וצינורות וכדומה. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב אומלל לחלוטין, ששוב, מחזירים אותנו לימים לפני השביעי באוקטובר, שבו צהל, הידיים שלו היו כבולות בנושא של הפרימטר, זאת אומרת, קו הגבול, איפה, איך נוהגים במתפרים שמגיעים לקו הגבול. במקום לראות בהם, אז צריך... להזהיר ברמקולים באמצעי פיזור וכלום ושטויות, וככה הם יכולים לחדור. אז אנחנו במצב חמור שצריך לתקן את המערכת מלמעלה למטה, אבל כרגע אנחנו באמצע מלחמה, אנחנו לא יודעים עוד מה יצא עם האיראנים, ובזמן הזה גנץ יש לו מה לספר על בחירות, איזה בחירות, זה חי באיזה סרט, אני יודע, סרט באולם חשוך בלי בסריט ובלי קול. אני רק רוצה לומר משהו על ההצהרה של גנץ בנושא הבחירות. ברגע שבן אדם כזה, שעומד בראש מפלגה, אומר שהוא רוצה בחירות, הוא בהכרח מעיד על עצמו שאין לו קשר להשלכות בכל מה שנוגע לאחריות על מה שהביא לשביעי באוקטובר. הוא כביכול נקי. אם הוא רוצה בחירות, הוא אומר, אני בכלל לא יוסקו לגבי מסקנות. אני בכלל נכון. נקי מכל הדברים האלה, אני רוצה בחירות כי אני חושב שאני אלטרנטיבה ראויה, נקייה, וכזו שתתקן את המעוות, זה הזוי. נכון. אתה היית רמטכ"ל? הוא היה, לא רק רמטכ"ל, הוא היה שר ביטחון גם. בחוץ. כן, בהחלט. נכון. אז לא רק זה, גם בתקופה הקצרה שהוא היה שר תקשורת, אני לא יודע אם אתה... בקיד הזה, אבל אני בקיד, כי עסקתי בנושא התקשורת, בשלושת החודשים שהוא היה שר תקשורת, הוא עשה מעשי שחיתות לכאורה, בסדרי גודל של מאות מיליונים, שנאלצתי ללחם נגדו, ממש, בקרב אדיר, הוא שיקר יום יום לחשיפות שלי על מה שהוא עושה, וכל כך שוטה, לא הייתי שם, לא עשיתי, אז אנשים מבפנים, הביאו לי צילום, שהוא חותם על מסמך, ממש, צילום מהרגע שהוא חותם על המסמך, כדי להוכיח שהוא משקר, בטענות שהוא לא היה ולא חתם ולא עשה, וזה כמובן לא קרה עם זה שום דבר, כי גם לא שמעת אף פעם לסיפור של פרשת מרמת האנטנות, שזה פרשה שקשורה אליו, היא פרשה יחסית קטנה לעומת קטרגט, אבל כן, בכל מקום איפה שהוא שם את ידו, אתה רואה שם דברים שהם פשוט לא נתפסים על הדעת, ממש לא. אבי, אני רוצה לשאול אותך משהו, באמת, אני רואה השבוע כן. את המפגינים המופרעים, אפשר בהחלט להגיד שהם מופרעים, חסרי אחריות מנסים לטפס על הכניסה, על הגדר שמקיפה את מעון ראש הממשלה הנוכחי, ומה זה, אני לא מבין את המשטרה למה היא לא יורה בהם.
קודם כל, אסור לראות במפגינים אלה. אסור לראות במי, ואם זה היה ערבי, היו יורים בו. אבל, לא, גם לא. גם לא. אני במשך שנים, הייתי מפקד, אמרת, המבצעי, פיזרתי בין עשרות למאות, אני כבר לא זוכר, הפגנות. עוד שהייתי צעיר, זה היה הפגנות הימיים בחיפה, ואחרי זה הייתי בפרעות של בסכנין עם יום האדמה, ובנצרת הייתי עשרות פעמים עם הפגנות פרועות, ובירושלים עשרות. אז פשוט הלב שלי כואב, שאני מסתכל על התמונות, איך מפקד במשטרה, מוציא שוטרים, אם ראית את התמונות, כל השוטרים לא ממוגנים, כולם. כולם תופסים עצורים בידיים. אין דבר כזה. זה סותר את כל התורות של פיזור הפגנות. יש דרכים לפזר הפגנות. כלומר, מה הוא צריך לבוא? אפוד מגן, כובע פלדה, מה? יש, לא, לא, יש לבוש מיוחד, כן, כמובן שזה כולל גם כובע מגן, יש לבוש מיוחד של חליפת פיזור הפגנות, תסתכל בסרטים בחול, גם בישראל יש את החליפות האלה, אני זוכר שאני התחלתי לרכוש אותם ולהביא אותם, ו... ככה היינו יוצאים, והפרשים ככה מסתערים על הקהל, שלא זאת השיטה לטפל בקהל, והמכתזית אחד קופץ מתחתיה, פשוט מחדל משטרתי בטיפול בהפגנות, ככה לא מפזרים הפגנות, צריך היה לאמן להכין את השוטרים להיות מוכנים להפגנה, כל הפגנה, השוטרים צריכים להיות מוכנים עם ציוד מתאים וכדומה, בן אדם עוצרים אותו עם טיזר, איך זה עובד? תוקעים לו טיזר, זה מין שוק חשמלי, הוא נופל ואז עוזבים אותו, לא צריך להיאבק בו, ואז שני הצדדים יוצאים נקיים בלי אלימות, בלי פציעות. אבל הפגנה שיוצאת מכלל שליטה והיא יצאה מכלל שליטה, אני ראיתי את התמונות שם והזדעזעתי, אז מה הפתרון? מכתזית וטיזר? לא, לא, יש הרבה מאוד כלים, אני בשנים שניתי פיתחתי את התורה הזאת והשמתי אותה, והכלי הכי מרכזי זה גז, גז מטמיע, גז מטמיע עובד מצוין, אם מתרגלים את השוטרים הם נהיים חסינים, אני הייתי חסין, הייתי יורה מטיס גז כזה ענק שהייתי תמיד מחזיק אצלי בגז, וצ'יק צ'אק, זה מפזר את הציבור, אם אתה מאמן את השוטרים אז הם לא צריכים את המסכות כי זה מסכות נורא מגבילות. כן, מטול גז, אז אתה יורד במטולי גז, עכשיו אם זה ממש הפגנה פרועה, אז יש רימוני הלן, יש כדורי ספוק, יש הרבה כלים שהם, יש מכשיר שעושה רעש, שגורם לבן אדם בחילה והוא נאלץ לברוח. יש לפחות 15 כלים, צריך לפעול לפי העוצמה של ההפגנה ולהפעיל את הכלי המתאים. ככה מנהלים הפגנות. מה שאנחנו ראינו זה ברדק, סליחה, זה פשוט כישלון מוחלט של המשטרה, אגב זה בכל הארץ אני רואה את זה, זאת אומרת, הפסיקו לאמן את השוטרים בפיזור הפגנות וחושבים שזה קייטנה, זה לא קייטנה, אתה עוסק באנרכיסטים וצריך לטפל בהם בכלים של טיפול בהפגנות, והשוטרים צריכים להיות ממוגנים כדי להגן על עצמם, כדי לא להשתמש בכוח שיביא לפציעות, והפציעות גורמות כמובן לנזק תדמיתי, ואז יכולים לעצור, וכמובן צריך להרער על אם השופט משחרר, צריך להרער, צריך להכין מערך של חוקרים וטובים לעניין הזה, כל המערכת לא קיימת, אני לא יודע מה קרה למשטרת ישראל שאיבדה את היכולת, שיש לכל משטרה בעולם, לפזר הפגנות, ואנחנו מפזרים הפגנות בידיים בשיטות פרימיטיות שלא מתאימות למציאות שאתה רואה אותן בעיניים. זה חוליגנים, צריך לטפל בהם לשיטות של פיזור הפגנות, זה הכל. עוד שאלה לי אליך, אבי. תסביר לי מה קורה בסיטואציה כאשר הממשלה והעומד בראשה מחליטים במופגן לא לקיים פסיקת בג"ץ. לא צריך לקרות כלום ולא קרה כלום, ממשלות השמאל התמחו, אי קיום החלטות בגץ, זה התחיל עוד משנות ה-50, עקרית ובירם היה בגץ הכי מפורסם, שהממשלה החליטה לצפצף, דוד בן גוריון אז, וגם שרת אחריו החליטו לצפצף על הבגץ להחזיר את הקורא עקרית ובירם, ולא קרה שום דבר. אין לבגץ שום סמכות על הממשלה, יש פה איזו אי הבנה. אין חוק שקובע שהממשלה כפופה לבגץ, אין חוק כזה. זה לקיחת סמכויות שאין להם. אם הבגץ חושב שמישהו בממשלה
נניח לא ציית לצו של הבג"ץ, אז צריך לפתוח תיק של אי מילוי צו, וזה בסוף הולך להוצאה לפועל. לא באמת, אבל יש לצו חסינות. זאת אומרת, מדובר כאן בהזיה. אין לבג"ץ שום סמכות על הממשלה. הסמכות לחוקק ולהחליט היא הממשלה והכנסת. אם הבג"ץ רוצה לקבל סמכות שאין לו, אז יתכבד נא ושיהיה לנו חוק מתאים. אין חוקים מתאימים, אבל הם מחליטים החלטות, ולפי דעתי פשוט צריך לצפצף על ההחלטות שלהם. העובדה אגב, שהיועצת המשפטית הוציאה החלטה בעקבות הבג"ץ, אמרה שמ-1-4, שזה היה לפני כמה ימים טובים, 4 ימים, הצבא יתחיל לגייס חרדים ויוציא צווים. אתה ראית מישהו מהצבא שהוציא איזה צו לחרדים? 1-4? נדה. זאת אומרת, צריך להבין שאי אפשר לקבל החלטות הזויות של הבג"ץ ולהחליט שזה ככה זה. למה? אין להם חוק. אין חוק שעליו הם יכולים להסתמך ולכפות החלטות הזויות. ועל היועמ"שית נדבר בשבוע הבא, מה גורלנו איתה, או לאן היא הולכת. אני חושב שהיא נכון. איבדה את האובייקטיביות שלה, האמת היא גם לא התחילה בצורה אובייקטיבית. אבל בוא נעסוק בשבוע הבא, יהיה לנו קצת יותר חומר לגבי העשיות שלה, הציבוריות, מה אתה רוצה להגיב? לא, אתה יודע שכחתי את שמו של ראש המאפיה הסיציליאנית, אל קפונה. לא, לא, לא. אה, לא? לא, לא. מי, אבי וייס יודע את כל המאפיות שהיו. כל פעם כשמישהו יצבן אותו וכאילו אמר היה צריך להזיז אותו, היה קורא לאחד האנשים הכי טובים שלו, הוא היה אומר, תעשה טובה, שוט. קח אותה לטיול. שוט. קח אותה לטיול. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אבי וייס, ניצב משנה בדימוס, עורך טלקום ניוז, אתר האינטרנט המוביל כמובן, אתר ההייטק והאינטרנט המוביל. שיהיה שבת שלום, שבת שקטה. שבת שלום ותודה. שתמע בשבוע הבא.